טוב, מה עם ההורים שלך? מי אתם? אנשים... שמעת. לא, אני אוהבת את הבדיחה הזאת שיש לך את זה שהם... עשו שאתה מגיע פה, היי, תשמע, זה מעולה, כי זה נכון מאוד. אני רוצה שתציג את הפעם שלי. כן, בבקשה. יפה טוב. אני אומר שהייתי ילד, אבל הייתי בן 9 שההורים שלי התגרשו. יש פה ילדים להורים גרושים אגב? איזה 60. יש פה ילדים להורים גרושים? אוקיי. יש פה הסתובב. אז אני הייתי בן 9 בערך שההורים שלי התגרשו, וכבר בגיל קטן היה לי מלא כעס, מלא זעם. אני זוכר שבגיל 5 אני דפקתי אגרוף לאחד הילדים באגן, ואורון נפלה לו, שברתי לו את היד. אורון נפלה לו. אבא שלו היה רסר גולני, לא חשוב. אוקיי. באמת היה רסר גולני. ונתתי לו אגרוף, שברתי לו את היד, והיום אני יודע להסביר למה עשיתי את זה, היה לי מלא כעס, גדלתי בסביבה עצבנית. בגיל 5, איזה כלים יש לי להסביר את מה שעשיתי הגננת? אמרתי, למה עשית את זה? תראי, ריקי הגננת, אני לא יודע אם את יודעת. ההורים שלי בדיוק עוברים תהליך של גירוש. ולמעשה, מה שאני עשיתי, השלחתי את כל הזעם העצור. הייתי בן 5, למה עשית את זה? למה שברת להורות את היד? הוא לא מוצר לי. אחד הלך למה שלו, הוא הולך לבד. עכשיו זה כנראה מהפעולה, כל מותו בתחת. כנראה בתחת.